היי חבר'ה, שלום, עודד שובל, חברת אלבריה, ואני רוצה לדבר על הנושא של הסטופים, שהוא נושא כל כך מדובר ברשת, וכמובן כולם גיבורים בתיאוריות ומאמרים מעניינים וכמה זה חשוב. אין ספק שסטופ לוס זה דבר חשוב, אבל תיאר את זה אחד התלמידים שלי בצורה גם מאוד יפה, ואמר שבאמת סטופ לוס זה אחד מאבות הטומאה של השוק הזה, אחד מגורמי ההפסדים הגדולים ביותר בשוק הזה. איך שלא תסתכלו על זה, אין גורם הפסדים יותר גדול בשוק מאשר סטופים. נכון, גם בחירות שלנו, גם החלטות שלנו. עכשיו, סטופלוס זה דבר חשוב. חשוב שיהיה סטופלוס. אבל מה שמנטרל הרבה פעמים זה המחטים האלה בשוק המתח, וזה האופי שלו, וצריך להבין שהשוק הזה יש לו מטרה. מטרה היא בסופו של דבר להכשיל אותנו. עכשיו, יש מצבי עבודה שעובדים עם סטופלוס פיזי, וגם עם הסטופלוס פיזי וגם עם הסטופלוס מדויק על הגרף, לעתים זה גם עניין של בתי מסחר שמרחיבים לנו ספרדים בלילה ומעיפים אותנו בלילה אולי מטרדים. אז זה תלוי באופי המסחר. אם אתם ליד המסכים או לא ליד המסכים, האם זה מסחר ארוך טווח או לא מסחר ארוך טווח, האם אתם עובדים על פי פרשים, רזיאל וכדומה, או לא? תמיד כדאי לתת טיפה ברווחי ביטחון, אבל במסחר ארוך טווח קשה מאוד לעבוד עם סטופים, לעתים. כי דוגמה קלאסית היא באמת המקרה של האוזי דולר והקיווי דולר, שאנחנו מכירים אותם כל כך הרבה, שכאשר מזיזים סטופים או שמים סטופים, הרבה פעמים אתם יוצאים מטרדים טובים מאוד. השוק יש לו התנהגות מאוד מיוחדת, 1-2, 1-2, ואז הוא נותן את הבשר. ואת השתיים הזה, לא תמיד אתם יודעים את נקודת הסיום שלו. עכשיו, נקודת הסיום שלו יכולה להיות מאוד ריאלית אם מסתכלים על גרף קווי. אבל כשמסתכלים על נרות יפנים, אתם תראו מחטים. לכן זה לא פסול. לעתים למקם את הסטופלוס בראש, אבל להיות נאמן לו. כי לא למהר לסגור טריד. תסמכו על החושים שלכם. אם אתם, הניסיון שלכם מראה שנכס מסוים צריך לרדת, הוא יכול לעלות לפני שהוא ירד. כמו לדוגמה, אמרתי לכם שנראה שהיורו דולר על סף סיום תיקון וירידה, ושלחתי אימייל גם על הבריטי דולר שהוא על סף סיום תיקון וירידה. עכשיו, איכן מסתיים התיקון הזה? זאת השאלה, כי מותר להם אחד לתקן 100% וזה תיקון חוקי, מותר להם לתקן 100% עם מחט מעל הרמה וירידה וזה תיקון חוקי. אם הגרף אומר לכם שהוא ירד, הוא ירד. וזה עניין לעתים של תזמון. לכן, הרבה מטרדים טובים עפים בסטופלוס, ואז כשהמהלך הולך לכיוון, אתם כבר בפחד. אתם כבר לא נכנסים עוד הפעם, או חלק מכללי המשמעת, כפי שלימדו אתכם. אז זה בעיה. תראו, טרד יורד בשלבים. כשאתם מסתכלים על טרייד, סתם ניקח דוגמת ה-OZN, שהוא נראה כל כך טוב לירידה, נאמר, בשבועי וביומי, ונכנסתם אליו, מה קורה? אם חוויתם עליו הפסדים בפעמים קודמות, הוא נתן לכם 20, 30, 40 פיפסים והתהפך, אז בפעם הזאת שהוא נותן לכם 20, 30 פיפסים, אתם בורחים מהטרייד, ומפסידים את המהלך. ולכן זה נכון להיכנס, אימנע, לממש, לתת לו לעלות, להוסיף יותר, לתת לו לעלות, להוסיף יותר. והרבה פעמים אפשר באמת לעבוד פה עם מה שנקרא הוראות עתידיות. לא תמיד צריך להיכנס מיד לטרייד, עם הוראה עתידית. אבל כל עוד הרמה נשמרת, כמו שהמלצתי לכם לדוגמה בקנדי ין או בבריטי ין, כל עוד הרמה נשמרת, הנחת היסוד שלכם שזו עלייה תיקונית. זו הנחת היסוד. ולכן, המהלך הראשון הוא המהלך הכי בעייתי. שעדיף לא לעשות עליו הגדלות, עדיף אפילו לממש אותו יחסית מהר, הוא יתקן הרבה פעמים 100% ואז הוא ייתן מהלך בריא יותר. עכשיו, גם במהלך הבריא יותר הוא ירד בשלבים, ירד, יעלה, ירד, יעלה, ירד וכך הלאה. וצריך לדעת לנהל את זה, אבל אתם למעשה מפסידים את הבשר ברגע שאתם ממהרים להזיז סטופלוס, וברגע שאתם לא תעבדו עם מנגנון הסטופ בצורה נכונה. אז כשמישהו לא מכיר את השוק וקורא תיאוריות על סטופים ואומרים לו אסור לגעת וכן מותר וצריך לעשות ככה, זה נחמד. המציאות של שוק המתח היא שונה,
ולכן צריך לדעת לעבוד עם מנגנון הסטופ-לוס בתבונה. זה אחד. שתיים, גם אם הקמתם סטופ-לוס במיידי, שזה בסדר גמור, רק תמיד לתת אוויר, לא למהר להזיז אותו. יש סיכוי שזה יהיה לכם לרועץ, אבל סטטיסטית זה יספק לכם יותר כסף. וזה חוויה שראינו גם בניו זילנדי דולר וגם באוסטרלי דולר, שמספקים את המהלך שדיברתי עליו כל כך הרבה, שהם צפויים לרדת הרבה. עכשיו, יכול להיות שטעיתי, אבל בינתיים זה עובד. ברגע שזו ראיית השוק, קשה להעריך את רמת הסטופ-לוס. אני טענתי שהוא לא יעלה מעבר לנקודה הזאת, אבל, והוא באמת לא עלה. אבל הוא יכול היה לעלות במחט ולרדת. ולכן אתם צריכים לסמוך על הכיוון. על הכיוון. אפשר להיכנס במנה ואז להתחיל לתגבר עם הוראות עתידיות. אני אענה רגע לצ'אט. לא. את צריך לעבוד בתבונה עם מנגנון הסטופ-לוס. אין מה לעשות. לא למהר גם לסגור טריידים, אבל אני כן בעד לסגור טריידים לא תקינים. זאת אומרת, שטרייד לא תקין או לא תקין, אבל שטרייד אומר לכם, אני אתן לכם עוד, אז הוא ייתן לכם עוד. והצפי, בטרייד הזה לדוגמה, זה כאן. מדובר פה ב-1300 פיפס. אבל זה לא אומר שהוא לא יעלה. זה לא אומר שהוא ירד חלק. ולכן אנחנו משתמשים בכלים לניהול. אבל מנגנון הסטופ, אם הוא עיף אתכם פה, על חודו של פיפס לפעמים, אתם כבר לא תעיזו להיכנס לסטרייד, איבדתם את הביטחון. ובגלל שבפעמים קודמות נכוויתם, אז אולי תסגרו אותו מהר. הוא ירד טיפה, אתם בטוחים שהוא חוזר לכיוון הראשי, ואז הוא מתחיל לעשות את העבודה. וככה לדעתי צריך להסתכל על זה, כשאנחנו סוחרים בשוק הזה. אז מי שחושש מסטופים גדולים, יכול פשוט להקטין את המינוף, אבל לפתוח בכיוון. זה כיוון שאני מתעקש עליו כבר כמה ימים. לדעתי זה, עם כל הכבוד לעליות שהן מאוד יפות, אסור היה לקחת אותן ברמות האלה, אלא אם כן הייתם פה בלונגים, והיו פה רמות כניסה ללונגים, אבל לא להיכנס לטריידים חדשים. ותמיד לחשוב במונחים, לרדת טווח קצר, כמו שהיה לנו אתמול ביינים, להבין שכל עוד הפרש השבועי תקין והוא בנירה תקין, לא יכול להיות שהוא ירד רק 20-30 פיפס, אבל הוא לא ירד חלק. הוא יורד, הוא יתקן. הוא יורד, הוא יתקן. הוא יורד וכך הלאה. אבל הסדר הוא בערך 1-2-1-2, ואז שוחטים. במידה והוא שומר על רמה, אז הכסף הגדול מגיע. כל התהליך הראשוני הוא קשה יותר. הוא קשה יותר. את צריך פה המון המון סבלנות בשוק הזה, להיצמד לטרייד. יש ימים שלא הולך טוב, אבל בימים שהולך טוב צריך למקסם את הרווחים. למקסם אותם על מנת לפצות על הימים שהלך לנו פחות טוב, או הרווחנו חלק והפסדנו חלק, או הרווחנו מנה והפסדנו מנה וכך הלאה. אז זה לגבי מנגנון הסטופ-לוס בשוק המתח. צריך, עם כל הכבוד לתיאוריות היפות, צריך להבין מה זה סטופ-לוס בשוק הזה, ולמה הוא יכול להיות גם הרסני, וצריך לדעת פשוט לעבוד איתו, ולפתוח בכיוון שלכם. וכן, יש מצבי עבודה שאפשר שהוא יהיה בראש, אבל להיות נאמן למספר הזה בראש, לא למספר פיזי, אלא לסגירת מחיר מעל מספר פיזי, סגירה, אישור שהטרייד לא תקין. המחתים האלה הם לא נעימות בשוק הזה, והן מונעות מכם הרבה פעמים, טריידים טובים שבחרתם, הן מונעות מכם להיות שם. אני מאחל לכם הצלחה בשוק המתח. תודה רבה.